והפעם החמישית ששתי הקבוצות האלה עולות אל קר הדשא הזה במשחק, היו שני מפגשים בליגה, היה מפגש אחד בגביע, היה מפגש אחד בגביע הטוטו, וזוהי הפעם השנייה שזיו אדלר מוביל את שתי הקבוצות האלה, הוא כבר ניהל משחק שלהם, של הקבוצות האלה, זה היה במסגרת גביע הטוטו, וגם בו מכבי נתניה ניצחה כמו בשלושה משחקים, רק משחק אחד לא הוכרע, אז היה תיקו 2, שאת זה אנחנו קונים בהחלט מבחינת כמות ההפקעות במשחק הזה. באדום הפועל חדרה, בצהוב מכבי נתניה עם אויבך ומלמד ועם מלאדה שלא משחק, פטוס בצ'יראי שלא משחק, הרכב של סלובודן דראפיץ' לא מלא, אבל יש לו את דני עמוס בין קורות השער. הקהל של מכבי נתניה יהיה מול המצלמה, אתם תראו אותו, הוא יהיה יותר דומיננטי, הוא גם רב יותר כאן ביציעי האצטדיון בנתניה. חדרה מגיע אחרי הפסד לבני יהודה. יכול להיות שהשחקנים פה מבינים לבד שהם צריכים לשחק על העתיד שלהם, על החוזים שלהם בעונה הבאה, אולי על הקבוצות שלהם. כבר ברור שהזרים, אג'ידה, דוד מטאוס ולוסיו יישארו בקבוצה, אבל ג'ורג'ה פוצ'יבה ונייטן אודואה הצטרכו להוכיח את עצמם. בואו נראה שוב את ההרכבים של שתי הקבוצות במשחק. נתניה עמוס בשער של נתניה, שחקני... הנה ההרכב של נתניה, ג'ימי. דני עמוס כרגיל בשער של נתניה, וההגנה שלה גם כן אותו קו. לא, צריך להדגיש פה שוורבוץ הקרואטי לא משחק, אבל הוא נמצא על הספסל ובסגל. שופטים, יש לנו שופט מרכזי, זיו אדלר, אחד הבכירים בכדורגל שלנו. אני בטוח שבמשחק הזה לא יהיה להם קשה לשמור. עומר בר בירו ויוסי בבאיוף הם שני הכוונים, טל זטלמן השופט הרביעי, יש לנו כאן ור כמובן בראשותו של גל לייבוביץ'. גל לייבוביץ' גם שופט בין היותר טובים. ארבעה מקרים בלבד מובילים לשימוש בוור, השער כמו שראינו אתמול בבאר שבע, פנדלים, כרטיסים אדומים, ואם יש טעות בזיהוי, ואת זה אולי זוהי הנקודה שלא כל כך מבינים, אם שופט בטעות מניף כרטיס למישהו אחר, אז מיד מתקנים אותו. זה הרכב של הפועל חדרה. אנחנו רואים את השוער הצעיר שבא ממכבי תל אביב, אוחיון, שמחויבים לתת לו לשחק, שוער באמת שוער מוכשר, הוא צריך קצת יותר ניצחון, ניצחון. אדלר מוכן, אנחנו מוכנים. מיד תבוא השריקה ומכבי נתניה תפתח את המשחק. חדרה עם ניצחון בודד בתשעה משחקי ליגה האחרונים, צברה 4 נקודות בלבד מתוך 27 אפשריות. מכבי נתניה עדיין לא ניצחה בפלייאוף העליון, והיא היחידה מבין 6 הקבוצות שמחפשת ניצחון ראשון. שני הפסדים רצופים למכבי תל אביב ולמכבי חיפה, ספגה בהם 6 שערים, כבשה 2. ניצחון הליגה האחרון היה לפני חודש וחצי מול ביתר ירושלים 3-1, ולא תאמינו, גם אז זיו אדלר היה השופט. 4 משחקי פלייאוף עם נקודה אחת, זה המאזן של מכבי נתניה. הזכרנו את החסרים, אז גם חדרה בלי דיאלה בבידי וסלים עמאש שגמרו את העונה, עמית כהן עם קצת כאבים בבוהן ולא רוצים לסכן אותו. בין קורות השאר אתם מוצאים את חביב אוחיון במקומו של
אוסטין אג'ידה, אבל אג'ידה על הספסל, אם וכאשר יזדקקו לו. אולסק עם הכדור אל האגף, עכשיו הוא מקבל אותו בחזרה. אוי בח. גיא מלמד לא מצליח להגיע אל הכדור הזה. סלובודן דראפיץ' המאמן המצליח של מכבי נתניה, מאחוריו שי ברדה. באמת צוות מצליח. מחלקים ביניהם את העבודה. לקראת המשחק הזה דראפיץ' אמר, איבדתי את האכזבה שלי בשבוע שעבר, זו לא מכבי נתניה שאני מדמיין ושואף לראות אותה ברגעי ההכרעה. הג'וב שלי הוא להבין למה ההתרופפות הזאת, לתקן את השחקנים מנטלית ומקצועית. יש לנו עוד מספר מספיק משחקים כדי לשפר ולהגיע למקומות הראשונים בסוף העונה, וזו המטרה. בינתיים חדרה יוצאת להתקפה ראשונה ויכולה עכשיו גם לכבוש. הכדור הזה נעדף, הוא ראה של אליאל פרץ שבעת. חדור החוץ יהיה של הפועל חדרה. המאמן שלה ניסו אביטן אמר לקראת המשחק, אין קשר למשחק הגביע, והוא כמובן התכוון לחצי הגמר שבו מכבי נתניה ניצחה את הפועל חדרה 1-0. אין קשר, זה כבר מאחורינו, אנחנו עם הפנים קדימה, רוצים להיראות טוב ולעשות תוצאות טובות בפלייאוף, כמו שעשינו מול מכבי חיפה, והוא מתכוון כמובן לניצחון 3-1 בסמי עופר, ופחות כמו שנראינו מול הפועל באר שבע ובני יהודה. אנחנו מצד אחד עם המחשבות על העונה הבאה, ומצד שני רוצים לסיים את העונה הזאת עם טעם טוב. בינתיים כדור הקרן של חדרה לא מוצא אף ראש דום שם, והכדור הזה יוצא לחוץ. ויש של נתניה. תשמע, שחקנים כמו השוער אוחיון, חדרה ועידן קרצת, וכל השחקנים הצעירים האלה, זה רק מראה לך כמה מכבי תל אביב עובדים על מחלקת הנוער שלה. ואני באמת, השחקנים האלה, אם יחזרו למכבי תל אביב בשנה הבאה, יהיה להם מה להגיד. פרץ, איזו פתיחה נהדרת של האגף כדי לקבל את הכדור הזה. עכשיו דני עמוס יוצא וקולט. בגביע הטוטו, שאותו שפט אדלר 3-2 למכבי נתניה, אחר כך בגביע, אתם יודעים, 1-0 לנתניה, ובתווך 2-2 כשחדרה עירך, ו-1-0 למכבי נתניה כשהיא עירך. אם כבר מדברים על אירוח, אז המזל הגדול של שתי הקבוצות האלה, בדיוק כמו של מכבי תל אביב, שמתוך 10 משחקי הפלייאוף, שבעה נערכים כאן. זו פריבילגיה. עושים רק לבאר שבע, למושבה, ולבני יהודה ולחיפה. מכבי נתניה עולה ל-1-0. איזו פתיחה ואיזה שער ראשון שמשמח את סלובודן דראפיץ'. יופי של כדור פנימה, מרכז ההגנה של הפועל חדרה, סוג של נרדם. סוג של... מי שכובש את השער הזה הוא אלבני יחמיר איקה. קיבל כדור מצוין למרכז, אבל פה תראה את ההגנה של שני בלמים, במקום ללכת על הכדור
אחד הסתכל, אבל מי נתן לו את הכדור, זבידת, איזה כדור גדול, ולא נותר לו אלא לדחוף את הכדור לרשת. רק מראה ותראה את מכבי נתניה, אתה רואה שהם משחקים כזה בכיף ונהנים מהמשחק. גם יחמיר איקה נהנה, השחקן שהגיע בחלון העברות, שיחק 8 משחקים בליגה, אחד מהם מול חדרה, גם בגביע הוא קיבל כמה שניות אחרונות מול חדרה. יליד טירנה שבאלבניה, לפני שהגיע למכבי נתניה שיחק ב-MLS בסן חוזה, וקודם לכן 7 שנים בלוזאן השוויצרית, דווקא בעיר הולדתו טירנה הוא בקושי שיחק, אבל היו לו גיחות לפניוניוס ואולימפיאקוס ביוון, הוא היה במיינץ בבונדסליגה בגיל צעיר מאוד, גם ברוזנבורג הנורווגית, והיום הזה הוא מקפיץ את האוהדים של מכבי נתניה עם השער שקובע 1-0 בשלב המוקדם. אליאל פרץ, דאגת שאולי יהיה לך 0-0 פה? אני דאגתי? כשאתה בקישור אני דואג? מלמד מגיח מאחור, אולסק שולח אותו לאביב אברהם, כדור טוב, יחמיריקה קיבל תיאבון, כן, ובעט את הכדור הזה. הביתה עד לא הגיע. כולם רוצים להיות בין ה-11 הטובים ביותר לגמר הגביע, ואיקה ביניהם. מכבי נתניה מנסה להשתלט על מרכז השדה, לשלוח את הכדור לאגפים. במקרה הזה עכשיו אביב אברהם נשאר עם הכדור, מלמד מחכה לו בתוך הרחבה. צבידת, וואו וואו וואו, הוא פתח צבידת כדי לקבל, כן, את הכדור. כן, פתח, עשה לו עקיפה מצוינת, אם היה רואה אותו, אני לא יודע, הוא עדיף להכניס כדור רוחב, אבל אם היה נותן לו כדור, היה יכול לעשות מזה הרבה יותר. זהו צבידת, עם כדור החוץ. דוביד, זיכרונו לברכה, דוביד שווייצר, אתה לא מבין כמה הבן אדם הזה אהב שחקנים, וגם כל האימונים, רוב האימונים היו על עקיפות, כי ברגע שאתה בא מאחור ואתה בא במהירות עם הפנים לשער, כמה שיהיה מהיר המגן או חזק, הוא לא יכול לעצור אותך כשאתה בא מאחור. ניקו אולסק, ג'ונתן בורנשטיין, מלמד משתחרר טוב קדימה, עכשיו ברשצקי מגיע לכדור, ואנחנו עם 2-0. מוטי ברשצקי כובש את השער כמעט מאותה עמדה שיחמיר איקה הכניע את חביב אוחיון, עושה את זה גם מוטי ברשצקי. ההתקפה של נתניה הבינה שיש לנתניה, יש לחדרה בעיה במרכז השדה. גם פה במקרה הזה, תראה איזה כדור הוא קיבל ברשצקי, וניצל את המצב הזה שהבלמים לא במקום, ואף אחד לא סגר אותו, והוא קדים את השחקן שהולך איתו, ועשה את השער השני, ומבחינתו יפה מאוד. מלמד הוצב היום בהרכב הראשון במטרה אחת ויחידה, לא אחת ויחידה, במטרה ברורה לכבוש שערים, אבל הפעם הוא היה על תקן המבשל, והוא זה שמכניס את הכדור לברשצקי בדרך ל-2-0. לפי דעתך, הפועל תל אביב עכשיו אוכלים את הלב, לא? למה? ברשצקי, זה היה אצלהם, לא ניצלו את זה, שחררו את זה. זה בשיר של אריק איינשטיין, כל האוהדים אוכלים את הלב, נכון? משהו כזה, נכון? לפי דעתי הוא שחקן מצוין, ויכל להמשיך לשחק בהפועל תל אביב, הוא שחקן מוכשר, וחבל שהוא לא שם. זהו מוטי ברשצקי, תוצרת הפועל רמת גן. ויטלי גנון, אתה זוכר את אבא שלו? איזה שחקן, שיחקתי איתו בהפועל רמת גן.
איטלי גנון עם כדור החוץ. עדן קאצ'ב רצה להחזיר לו, אבל זה לא יצא לו טוב. בורנשטיין, שריקה של אדלר, כדור חופשי של מכבי נתניה. אנחנו במצב טוב, 11 דקות. אנחנו? 65% מלקוחות הווינר במצב טוב. אמרתי לך לפני זה, הם יודעים, הם יודעים, הם מבינים יותר טוב מאיתנו. מקס גורשקין עם כדור החוץ. גרצ'קין מקבל עכשיו בחזרה. יש כאן שני שחקנים בהפועל חדרה, גרצ'קין ואליאל פרץ, שהתחילו את הקריירה שלהם בתור ילדים בצפרירים חולון. שיחקו שם לא מעט, רגע. ומשם הם פרצו ופרצו והגיעו לליגת העל עם הפועל חדרה דווקא. הראשונה של קרצ'קין בליגת העל מצפרים, הוא הלך לנערים של מכבי תל אביב והיה באותה קבוצה נהדרת שמלבד אליאל פרץ שיחקו בה מתן חוזז ועומרי גלאזר ודן גלאזר ויונתן כהן כמובן. מנשה זלקה עם כדור חזק שמגיע עד דני עמוס. איטלי גנון. אולסק. דאבל פס נהדר. איזה יופי. ומלמד מבקש את הכדור, מתחנן לכדור. איקה מחליט שהוא מכניס את הכדור פנימה. עכשיו כדור קרן של מכבי נתניה. תשמע, יש לנו 14 דקות נהדרות עם קצב, עם כדורגל שמח, עם קצב טוב, קצב יפה, ואתה רואה את נתניה משחקת באמת, נהנית מכל רגע במשחק הזה. כדור הקרן של מכבי נתניה. גם אויבך נמצא בתוך הרחבה. זה יהיה כדור חוץ של הצהובים. זהו, יחמיר איקה. ניקו אולסק. אויבך. הריץ את ג'ונתן ברנשטיין. כדור טוב של ברנשטיין על הרחבה! הנה, זה אולי יכול להחזיר לחביב אוחיון את הביטחון שעבד לו בדקות הראשונות. קיבל היום את חולצת ההרכב ועל הפתיחה ספג שתי סתירות מצלצלות. האמת שהוא לא אשם בשערים שהוא ספג. ההגנה שלו חלמה בשני המקרים. איקה מלמד אולסק קניקובסקי אולסק דולב אזולאי אויבך. שמעתם את הדיווח של יאב נחמני על גיא מלמד, על מאמן נבחרת ליטא אורבונס, שעוקב אחריו מאחר
מלמד מחזיק דרכון ליטאי, שכבש העונה 13 שערים בכל המסגרות, שניים עוד כשהוא היה בהפועל באר שבע, אחד עוד לרשת של מכבי נתניה, אבל הוא מעדיף לשחק פה, לא? כן, הוא מעדיף לשחק פה. אורבונס יבוא לגמר הגביע גם כדי לראות את זובס, השוער של בני יהודה, על הדרך הוא גם יראה את מלמד, שבסך הכל, בסך הכל, בעונה טובה. אמנם במכבי פתח תקווה הוא הלך להפועל באר שבע עם המון תקוות, ובאר שבע זה לא כל כך הסתדר, אבל אתה רואה שיש בו. כן, אין שום ספק, והיא גם באה למקום כזה כמו נתניה, שבאמת לא... השחקנים צעירים יכולים להצליח במקום הזה. הנה, גם סבידת עכשיו עם הכדור. היה בסכנין, במקום לעטוף אותו, תשמע, הבחור הזה הגיע לפה לנתניה, נתניה מבסוט ממנו, והוא מבסוט מהם, וטוב לו פה, ואני מבין גם שהוא ממשיך שנה הבאה לעוד עונה. וסכנין ירדה ליגה. ירדה, יורדת. יש שם עבירה, ואדלר עומד מטר מהמקום, שורק. יש כאן כדור חופשי בזכות מכבי נתניה. חזק מאוד קרצף, שים לב איך הוא הכניס את הגוף. למה הורדת כבר את סכנין? למה? הם עוד יכולים להישאר. תיאורטית, כן. בסדר, נחיה עם התיאוריה. מקום אחרון, אבל... אתה יודע, כל פעם מורה למתמטיקה שלי מצלצלת אליי. ואומרת לי, למה אתה לא עושה את החישובים התיאורטיים? אז אני עושה. כדור חופשי של מכבי נתניה, 2-0, זוהי התוצאה, בתוך הדקה 19. ארבעה שחקנים של חדרה מציבים חומה. והכדור של אולסק בידיים של אוחיון. מלבד ארבעה מפגשים שהיו בין שתי הקבוצות האלה, עונה, מכבי נתניה ניצחה בשלושה ואחד הסתיים בתיקו, היו גם מפגשים לפני, כמה זה, 78-79, לפני הרבה הרבה זמן, וגם אז מכבי נתניה ניצחה. פעם אחת 4-1, פעם אחת 3-1. מתי חדרה תנצח את נתניה? אולסק. קניקובסקי. סבידת. מוחמד סבידת עם כדור החוץ. המון תנועה עושה גיא מלמד אל הכדור. עכשיו ראינו אותו באגף הימני, קודם באגף השמאלי. גם בישל שער נהדר. דולב אזולאי. ומקסים קרצ'קין לא נותן לכדור הזה להגיע לאזור הרחבה ושולח אותו לחוץ. פרץ. אוי בך, אוי לעצירה הזאת, לבלימה הזאת. עמוס. כדור חופשי של הפועל חדרה, ויטלי גנון ליד הכדור. ויטלי גנון הוא מאלה שהיו שותפים גם לעלייה מליגה א' לליגה לאומית,
וגם לעלייה מהליגה הלאומית לליגת העל. עכשיו הכדור של גנון הולך קדימה, יש ארבעה שחקנים באדום מחכים לכדור, אבל ההגבעה של עדן קרצ'ב מוצאת את דני עמוס. זלקה, גנון, מנשה זלקה, עד שהוא ידליק את המסועה בהר הרצל, צריך כאן להדליק את החדרטים ולהחזיר אותם מהר אל המשחק. צריך להדליק את ההגנה שלו, שישחקו קצת יותר טוב. עכשיו הוא מחכה לכדור. זהו גלעד אברמוב. שימו לב, בשבוע שעבר הוא עשה את הופעת הבכורה שלו בליגת העל, והיום המשחק השני, אבל בין לבין הוא כבר הספיק לשחק גם עם קבוצת הנוער במשחק הגביע נגד מכבי נתניה. היו שם מפגשים בין שחקנים שנמצאים היום הזה משני צידי המגרש, אבל מכבי נתניה הייתה זו שניצחה ברבע הגמר בכדורי עונשין מ-11 מטרים. ואברמוב עושה צעדים ראשונים בעמדת הבלם בפועל חדרה. קיבל היום הזדמנות במקומו של ויסאם רבח. אוי בח. זהו קניקובסקי, ראינו את קדגרופתי, וזהו זלקה. הוא גם כן הספיק קצת לטייל, בעיקר בליגה א', עד שהוא מצא את עצמו נהנה ומדושן בליגה הבחירה, בליגת העל, היה באולגה, שיחק במכבי דלית אל כרמל, היה במכבי צור שלום. ועכשיו לוסיו משיג רק כדור קרן לפועל חדרה. שיא ההופקעות העונתי של לוסי עומד על 15 שערים. הוא יכול בחמישה וחצי המשחקים שנשארו לו העונה הזאת אולי כן לשבור את השיא שלו. לא הצליח בטורקיה, נכשל בפורטוגל. חדרה הוא מציג את העונה הטובה ביותר שלו אחרי אשדוד ואחרי הפועל באר שבע. תשמע, זה מקום קטן, מקום שהתאים לו מבחינה מנטלית כזה, ופה הוא ממצא את היכולות שלו, וגם כנראה שגם ניסו יודע לנצל את היכולות שלו. הזכרת לי ניסו, הזכרנו את קבוצת הנוער של הפועל חדרה, שגם היא עושה עונה טובה, שגם היא בהחלט משאירה את התחושה שיש עתיד של כדורגל בחדרה. בינתיים זלקה עם הכדור. עכשיו הכדור של קרצב עולה גבוה, ואנחנו רוצים להזכיר לכם את בחירת שחקן המחזור, ועוד מעט אנחנו נהיה עם הבחירה הזאת, אבל קודם כל כדור הקרן של הפועל חדרה. תאוס הבלם הצער ספרדי נמצא שם בתקווה שהכדור יגיע אליו. יש לו שער אחד שהוא כבש בליגה. דני עמוס יוצא וקולט את הכדור הזה בקלילות. הייתה שם עבירה עליו ולכן הכדור חמק לו מהידיים. נתן לו בקטנה. אני לא רואה עבירה.
אני לא רואה עבירה, נפל לו הכדור מהיד. תשמע, אולי הלחיץ אותו. לא, גם, אתה יודע, לא עבירה ברוטלית, אבל היה שם מגע. טוב שאתה לא שופט ואני הכוון שלך. באמת טוב. עיניכם הרואות, מכבי נתניה שולטת במשחק הזה, מכתיבה את הקצב, עושה כמעט מה שהיא רק רוצה, לא סתם מובילה 2-0, ולא סתם היא רוצה עכשיו גם 3-0, ברשצקי עם הכדור, עכשיו מלמד, ברשצקי, איקה, בועט, איקה כובש, אנחנו עם 3-0. איזה 27 דקות מוצלחות לאלבני הזה! וליבי, ליבי עם הגבר הזה, חביב אוחיון. איי, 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 איי. כדור כל כך חלש, נראה פשוט. ואוחיון נכנע. כן, אתה גם רואה את נתניה, רוצים, הם נהנים מהמשחק, הם לא מבטרים. ומצד שני, ההגנה של... תראה כמה זמן הכדור מסתובב בתוך הרחבה של חדרה. והם רודפים אחרי השחקן הזה ולא נוגעים עד שהשחקן בועט לשער ולשוער גם כן יכל להדוף את הכדור הזה, אבל הוא כנראה נדבק מההגנה שלו גם. שלוש אפס יחמיר איקה שלא כבש אף שער בעונה הזאת בשום מסגרת, כובש צמד. ומכבי נתניה שלא ניצחה אף משחק בפלייאוף העליון, והיחידה שלא ניצחה שום משחק בדרך לניצחון. מזכיר לי רק קצת לפני הסיום להגיד לך איזה משהו. בסדר, אני לא אשכח. לפני תחילת, לפני הסיום. אני לא אשכח. יש עבירה מאחור, יהיה כאן כרטיס צהוב. ברשצקי. אחד פלוס אחד. שער אחד וצהוב אחד. דיברת איתי על הבחור הזה, עדן קרצב. ראית אותו לפני המשחק, מה שנקרא מקרוב, הוא בנוי לתפארת, אתה אומר. כן, כן, בנוי לתפארת. כושר גופני... חזק, יש לו גם ראיית משחק, לא יודע, היום אתה יודע, כמו כל הקבוצה שלו, לא נראים טוב, אבל הוא בכללי שחקן מצוין. צריך לומר שקרצב הוא מושאל ממכבי תל אביב, אבל הוא לא רשום בהפועל חדרה, הוא רשום בקבוצת הנוער של הפועל חדרה, בגלל גילו כמובן. בואו נהיה עם הכדור החופשי של החדרתים, עמוס יוצא ועמוס קולט. הוא רשום בנוער של הפועל חדרה, וכמובן שהוא לא עשה אפילו אימון אחד עם הנוער של הפועל חדרה, ולא שיחק שם. בחור שלא תאמינו, אבל בזמן שכולם חושבים מכבי תל אביב, הוא כבר עבר, היה במכבי חיפה, והיה באסי גלבוע, והיה במכבי נתניה, לפני שהגיע למכבי תל אביב. אנחנו רוצים להזכיר לכם את שחקן המחזור בספורט אחת, .co.il, יש לנו פרסים. Take the city. Take the road. Seat Ateca, ה-SUV של Seat. שוב חניתם ברחבה? עם מפתח דיסקונט, חונים חינם בחניוני סנטרל פארק נבחרים. בנות מחומרי בנייה ממוחזרים? זה אנחנו! וגם שיקונים. כדור חופשי של הפועל חדרה, מיד נחזור לעדן קרצב. ויטלי גנון עם הכדור. דולב אזולאי נוגח פעם אחת. איזה בעיטה. טוב, עדן קרצב שיחק העונה במסגרת הגביע עם שתי קבוצות, גם עם מכבי תל אביב, באותו ניצחון על הפועל עכו 4-0. יש כאן טענה שמפילים את לוסיו. גבולי, שניהם רצו לכיוון הכדור ונתקלו אחד בשני ושניהם נפלו.
בריגן, יהיה עם מכבי נתניה. של ברשצקי הולך אחורנית, מגיע לאזולאי. ברשצקי, אזולאי. קניקובסקי מוצא את אולסק, אל אזולאי. זבידת. משתחרר, מגיע למצב טוב, ומשיג כדור קרן. זהו קרצ'קין. משה קונסטנטין, האבא של שי קונסטנטין בבני יהודה, היה המאמן שלו בצפרורים. כדור הקרן של מכבי נתניה. ברשצקי פעם אחת, אז אולי פעם שנייה, בפעם השלישית, הכדור הזה בידיים של אוחיון. הייתה של אביב אברהם. לוסיו בן נבדל. אולסק. אז אולי מלמד, זבידת, אולסק בא כדי לקבל, שחקן האחורי בחוליית הקישור של מכבי נתניה. ברנשטיין, אביב אברהם, עדיין אברהם, הכדור הזה מורחק על ידי זלקה. רצים, לוסיו מול אויבך. אין לו למי למסור. זהו הקהל של מכבי נתניה שעושה חזרות גנרליות לקראת גמר הגביע. שם יפגוש את הכתומים של בני יהודה. שמעת, במכבי נתניה בתוך יומיים מכרו 13,000 כרטיסים לגמר הגביע. הרבה קהל במשחק הזה. יש לנתניה קהל בכל הארץ. אין שום ספק. תראה את אויבך, כמו חלוץ, כמו שחקן כנף, מוביל עכשיו את ההתקפה, ממהר, אבל הסיומת לא דומה לחלוץ ולא דומה לשחקן כנף. אבל הייתה לו כוונה טובה. הזכרנו את השותף שלו למרכז ההגנה, ברנקו ורגוץ' הקרואטי, שישחק בעונה הבאה באנרטוזיס פמגוסטה, מהי השכן כאן בקפריסין. זאת בוודאי אחת הסיבות שסלובודן דראפיץ' נותן לדולב אזולאי להיות במרכז ההגנה, בעקבות גם הפציעות שיש לכמה שחקנים במכבי נתניה. קניקובסקי זה לפלץ דרך בין שני אדומים של חדרה, לא מצליח. איך אתה תעבור ביניהם? איך? ראית את קרצב, איך מאח אותו. אבל הייתה כאן עבירה, לא יעזור. מתאוס, אלו חיון. יתרון. יש חוק יתרון, אברהם מנסה, ואולי יהיה כאן צהוב אחרי ההתקפה הזאת. אולי אדבר גם יעבור בסדר היום. בינתיים חדרה יוצאת להתקפה משלה. אליאל פרץ מבקש את הכדור, מקבל אותו. איפה לוסיו כשצריך אותו בחוד ההתקפה? לוסיו לבד לא יכול לעשות שום דבר אם לא יבואו ויעזרו לו ואם לא ימסרו לו כדורים טובים בתוך הרחבה.
ואף כדור לא מגיע אליו, וכשיש לו כדור אף... אנחנו ממליצים לכם לבחור עבורנו את שחקן המחזור בספורט1.co.il. אתם תוכלו לזכות בפרסים. סובארו פורסטר החדש, עכשיו בתנאי השקה מיוחדים, החל מ-179,990 שקלים. סובארו. תמסרו לו לבד! זה הכוון. נו! פיתוח ישיר עושים בסמארטפון. בלונאם, have fun. הנה פאטוס בצ'יראיה מונטונגרי, שלא יכול לשחק בגלל צבירת כרטיסים צהובים. לך הסתדרו בלעדם. בטח הוא אוכל את הלב, אומר עכשיו עם הגנה כזאת הייתי עושה את התוצאה הרבה יותר גבוהה. גם ויקי כחלון המגן הימני יושב לידו, אמרו לו בתמונת הסגל של מכבי נתניה למשחק הזה. אילון אלמוג מנסה לשכנע את זיו אדלר, אבל הכדור הזה יהיה של מכבי נתניה. שבע דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה. מויבחים כדור קדימה. אברהם קיבל מברנשטיין, שוב אל אויבח. איקה. אברהם. איזה יופי, איזה יופי, איזה שליטה בכדור יש לבחור הזה. אז אולי. כדור של אולסק, לא מדויק, קרצב. שוב, עוצר בחזה פעם אחת. בגיל 17 הילד הזה שחיק בבוגרים של ביתר תל אביב, בליגה הלאומית. אברהם. קניקובסקי. בורנשטיין. איך אתה עם המצות, ג'ימי? בסדר, בסדר. לא, כי ירדת קצת במשקל בגלל זה אני שואל. חביב אוחיון. שלושה כדורים פרפרו ברשת שמאחוריו. לא מחצית טובה שלו. אבל אומרים שמדובר בפוטנציאל. ואולי ייקח קצת זמן. תראו אצל שוערים אחרים שההתחלה לא הייתה טובה אבל ההמשך היה מצוין. זה מה שאנחנו מאחלים לו. אז אולי. ברשצקי. אויבח. אברהם. פרץ. לוסיו. יחד איתו אז אולי. אז אולי מגיע ראשון אל הכדור. אז אולי רוצה להוכיח לדרפיץ' שהוא מתאים לתפקיד הזה. ילד בן 21, הגיע מנצרת עילית. בשנה שעברה כשהוא שיחק בליגה הלאומית, הוא כבש לרשת של נצרת עילית, לרשת של חדרה, ולא מנע מהם כמובן את העלייה מהמקום השני, אחרי שהקבוצה שלך, הפועל תל אביב, עלתה מהמקום הראשון. גם הוא עבר במכבי חיפה שנתיים בילדים וחזר לנצרת עילית.
ניקו אולסק, בינתיים זיו אדלר עוצר את המשחק כדי לאפשר טיפול רפואי, ואנחנו רוצים לנצל את הזמן הזה כדי לתת לכם לבחור את צרכן המחזור באתר ספורט אחת, .co.il, תוכלו גם לזכות בפרסים. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. החמצת מול שער ריק? לך לישון! אירופלקס, לשינה טובה יותר. אנחנו שוב בנתניה, 3 דקות לפני תוספת הזמן למחצית הראשונה. אנחנו רוצים לראות כאן עם הכדור הארוך הזה את הנגיחה של חביב אוחיון. קיבל מכה מהשוער שלו. כן, כן, רק מהשוער. כן. בינתיים גלעד אברמוב מראה סימני התאוששות וחוזר לשחק. ילד עם צעדים ראשונים בבמה המרכזית של הכדורגל הישראלי. בלם הנוער של הקבוצה. בן 19. גדל בטוברוק, צריך לומר. כמו לא מעט שחקנים שנמצאים כאן. אליאל פרץ. שוב, חדרה מנסה עכשיו לרדת אל ההפסקה הזאת עם משהו. ולא מצליחה, הכדור הזה יהיה של מכבי נתניה. נבדל. טלי גנון הגיע למצב טוב, אבל הבעיטה שלו לא הייתה טובה. הערב הזה, בני יהודה מול מכבי תל אביב, שידור ישיר בספורט אחת, במשחק שינעל את המשחק החמישי בפלייאוף העליון. עוד 2 מפגשים בין מכבי נתניה לבני יהודה, אחד בליגה, השני בגביע. גלעד אברמוב מחזיר את הכדור אל שוערו חביב אוחיון. שנה שעברה אברמוב היה בנוער של ביתר ירושלים. אזולאי, אולסק, קניקובסקי, אויבך, זבידת. איזה יופי, נתניה מחזיקה בכדור, בהגנה שלה, כאילו לא מתפתים, לא מעיפים את הכדור ככה סתם למעלה, כי זה מה שדרפיץ' דורש מהם. שחקים מרגל לרגל ומניעים את הכדור נכון. תלזת תלמן, השופט הרביעי כאן, מניף את השלט, תוספת של דקה אחת למחצית. אביב אברהם, אל איקה, כובש הצמד. מרשצקי אחורנית אל זבידת. אזולאי. עשו חכם, לא ממהרים לשום מקום, לא צריכים לאבד את הכדור, הרי מבינים שהזמן נגמר. מעדיפים להחזיק את הכדור אצלהם ברגל, בטח ובטח עם תוצאה כזאת. זבידת. אם לא ראיתם את הדרמה שהייתה אתמול בבאר שבע, אז תוכלו לראות את זה בהפסקת המשחק עם הניצחון של שון וייצמן בדקות האחרונות. גם את הטייקו של צ'לסי נוכל לראות בינתיים כאן. המצלמה מתמקדת בכובש צמד השערים. יחמיר איקה, 3-0 למכבי נתניה. זהו הכובש בתווך בין שני השערים של איקה, מוטי ברשצקי. יש לנו אילון אלמוג מצד אחד,
אילון ירושלמי מצד שני. ב-3-0 של מכבי נתניה. אנחנו במחצית השנייה. זבידת מוריד בראש. ליאל פרץ. זהו מקס קרצ'קין. זבידת. לוסיו. פי של כדור. אבל ההמשך שלו פחות טוב, ההמשך של אילון אלמוג. די פשר המשחק שלו, של הצעיר הזה, שהגיח בסערה להפועל חדרה, עם שער לרשת של אשדוד, ועוד שני שערים במסגרת הגביע, אבל מאז הוא נשאר עד עכשיו עם שער בודד בליגת העל. לוסיו. בסך הכל יש העונה הזאת 7 שערים לאילון אלמוג, אבל 6 מהם בליגה הלאומית, בביתר תל אביב. בינתיים פרץ עם ההגבהה. אוי בח. עמית כהן לשוער אוחיון. בורנשטיין. אולסק. אוי בח. אולסק. אוי בח. אליאל פרץ. יש לו 3 אופציות למסירה, אבל הוא מחליט לבעוט! הכדור יוצא לחוץ. היה קרוב, היה קרוב לשעה. ניסיון מעניין מאוד. אתה יודע, כן, עשה נכון. הוא הלך עם הכדור הרבה, תראה כמה זה רץ, איזה 30 מטר, ואף אחד לא יצא אליו, אבל הביטה הייתה, היה חסר לו שם כמה סנטימטר, והכדור ייכנס לשער. דני עמוס עם כדור שוער. מלמד לא מגיע אל הכדור הזה. צבידת, לא מדויק. אלמוג. צבידת מגיע לפני לוסיו, מוריד את זה לעמוס. מתאו עושה לו חיון. רבח. לוסיו. שומר על הכדור, שומר עליו טוב. קרצ'קין. לוסיו. דוד מתאוס. קניקובסקי. איקה לא הגיע טוב אל הכדור. לא, הוא פשוט לא הסתכל לכדור, יכל לעשות מזה מהלך טוב, או אפילו להגיע למצב של ביתה לשער. הוא לא הסתכל על הכדור בזמן. משחק הטוב ביותר שלו במכבי נתניה, מאז הגיע בחודש ינואר. יחמיר איקה. יש לנו 2 אלבנים טובים בליגה הזאת. בלון אחמדי מקריית שמונה. עכשיו גם איקה. קרצ'קין אל חביב אוחיון. מתאוס.
קרצ'קין. צ'יבה מבקש ומקבל, קרצ'קין חותך טוב אבל לא מוסר טוב. מקסים קרצ'קי, אלמוג, אילון, זבידת לא מוותר, אלמוג נשאר עם הכדור, עדיין אלמוג, הכדור של קרצ'ב לך קרן. רציתי להגיד עליו שהוא כבר שיחק עם מכבי תל אביב העונה בגביע נגד הפועל עכו, והוא חשב שהם יעלו לגמר ואז אולי יקחו את הגביע והוא יהיה שותף לגביע, ואם לא הפועל חדרה, אבל גם הפועל חדרה הפסידה בחצי הגמר, וכך הוא נשאר קרח מכאן ומכאן. הנה חדרה מקבלת משהו, קורטוב של נחת במשחק הזה כשהיא כובשת, ואנחנו עם 3-1. באמת ששאלה את צ'יבה עם השער הזה, שאלה את למה אמרו 0-0, אבל נתניה האמת שעלו למחצית השנייה למרות שלא עברו הרבה זמן, לא עבר הרבה זמן, אבל אתה רואה שהם משחקים יותר באיזי, יותר רלקס, יותר כזה, אתה יודע, חפיף כזה, וזה עלה להם בשער. פוצ'יבה האמריקאי שהגיע בינואר עם שער שני אחרי שכבש לרשת של אשדוד, בחור הזה שיחק בפורטלנד, בסקרמנטו, בכלל ב-MLS, שזה משכנע במכבי נתניה, הוא היה קומסי קומסה, בהפועל חדרה הוא היה קומסי קומסה, ועכשיו הוא מסדר 3-1. מי יודע, אולי המשחק הזה נפתח. הכל יכול להיות, יש עוד הרבה זמן. בדקה הזאת נתניה הובילה 1-0, דקה שביעית. אנחנו בדקה שביעית של אחרי מחצית השנייה. אתה רומז על משהו? תשמע, אם ימשיכו ככה נתניה שחק בעמידה, אז בנתניה ירצו יותר. יכול להיות, למה לא? אתה מסדר לנו 3-3? תשמע, ראינו תוך 10 דקות בשבוע שעבר. של הסיטי נגד טוטנהאם, דקה עשירית, 2-2. אז אתה אומר זה יכול לקרות לחדרה ומכבי נתניה. דולב אזולאי. איקה. מוסר וגם תופס עמדה בתוך הרחבה, מחכה לכדור הזה. נכון שבאוויר יש את התחושה שזה לא השער האחרון במשחק? כן, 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 גם בי יש הרגשה שיהיו עוד פה עוד שערים. לאור המיקום של הפועל באר שבע ושל מכבי נתניה, מסתמן שהזוכה בגביע היא גם זו שתייצג את ישראל בליגה האירופית, הקבוצה השלישית בליגה האירופית, אבל במכבי נתניה, בטח גם בבני יהודה, לא מחכים לגמר הגביע, רוצים להשיג נקודות ואולי להשיג את הכרטיס לאירופה. כן, בלי קשר לגביע. זה הרבה יותר בטוח. הגביע, אתה יודע, זה 50-50. פוצ'יבה, קרצב, כהן, הגבעה רכה לידיים של דני עמוס,
גבי קניקובסקי. מוצא את עצמו כבר בתוך הרחבה, גם מלמד נמצא שם. צבידת. אז אולי. איקה! איקה! יפה, יוצאת מהכלל, איקה, קיבל כדור, נכנס לרוחב, מסר, החזירו לו, קיבל את הכדור, רץ, איזה יופי פה, חטף את הכדור, הלך מול השאר, הביטה טיפה יותר מדויקת זה שם. כבר חשבתי שכשיחניר איקה בסלע, רבח מסתבך, מאבד. איזה מאבק של קניקובסקי, הוא גם זוכה בו. בינתיים יש עבירה, יש שריקה, הכדור יש של מכבי נתניה. קרצ'קין מנסה להסביר. אין מה להסביר, הייתה שם עבירה והקבן ממש קרוב לאירוע. כדור חופשי, ניקו אולסטק ליד הכדור. כבר היו שערים שנכבשו אחרי ההגבעות שלו בדיוק מהנקודה הזאת. מלבד שחקן אחד, כל השחקנים של הפועל חדרה בתוך הרחבה. והכדור של אולסטק לא מגיע לאף אחד משחקני מכבי נתניה. אליאל פרץ נותן לו לצאת, זה יהיה של חדרה. הערב הזה, אייאקס מול ויטסה ארנהיים, שלושה מחזורים לפני סיום העונה בליגה ההולנדית. אייאקס בראש הטבלה בזכות הפרש שערים בלבד, הלהיט הגדול של אירופה, יהיה לחצי הגמר בליגה השמחה ביותר בעולם, הליגה ההולנדית. עברו כבר שש דקות מאז השער של הפועל חדרה, אז אם היא באמת רוצה לחזור אל המשחק, היא צריכה גם לחזור לתקוף, כי מאז אותו שער היא בכלל לא תוקפת. מכבי נתניה נטלה את היוזמה. כן, או שאפשר להגיד שנתניה חזרה לעצמה, פתחה את המחצית השנייה לא טוב, בדקות הראשונות חדרה שלטה יותר ורצתה, והגיעה למצב שהיא צמקה את התוצאה ל-3-1, אבל עדיין זה לא מספיק מבחינתה של נתניה. אם היא לא רוצה להסתבך, כאילו שאולי במקרה ותישאר ביכולת הזו, תספוג עוד שער ואז יהיה לה ממש לחץ גדול. ברשצקי, כובש השער השני עם כדור פנימה. איך שיחמיר איקה מחכה לכדור הזה ממש במרחק 6-7 מטרים מהשער של חביב בוחיון, שיוצא עכשיו טוב, מנצל את הגובה שלו וקולט. אולסק, אויבך, בורנשטיין, מבחינת איומים יש איזון, אבל מתברר שמכבי נתניה מאיימת בצורה רצינית יותר. איום של מכבי נתניה זה איום. ברשצקי, אבל יש לפני זה עוד שריקה של זיוואדלר, מגיעת יד.
קרצ'קין. כהן. זבידת. לא של אלמוג, הולך אל קרצ'קין. רבח. ושם רבח אל דיוויד מטאוס. רבח. קרצב כדור קדימה ללוסיו. כדור רוחב של לוסיו. ועכשיו אליאל פרץ. מצב טוב מאוד. תשמע, בהתקפה הזאת חדרה יכלה לעשות הרבה יותר טוב. זה היה מצב טוב מאוד. הכדור מגיע לו פה, פשוט הביטה לא מספיק מבדקת. אם היה בא עם הגוף על הכדור, הכדור לא היה עולה לו לגובה הזה והולך למסגרת. הוא יודע בתוך תוכו שזו הייתה הזדמנות מצוינת לשער. עדיין חדרה נשארת עם 3 ביתות בלבד למסגרת השער. אוחיון. ויסם רבח. אוחיון. פוצ'יבה. בצעירותו הוא שחיק בליגה הנורווגית. פוצ'יבה. איזה טעות של השואר. זהו, אתה יודע מה? אני כל הזמן שואל את עצמי, האם העובדה שהוא משחק גם מחוץ לרחבה ומשחק עם הרגל, האם זה עודף ביטחון או חוסר ביטחון? לא יודע, גם אני לא יודע אם זה עודף או חוסר, אבל אני יודע שאצלו, כאילו למה שאני רואה, עד שההחלטה יורדת מהראש עד הרגל, לוקח לה הרבה זמן, ואז השחקן של נתניה מגיע אליו וכמעט יכול לגנוב שער. גם עכשיו הוא עומד 5 מטרים מקו 16 מטרים. אתה יודע, זה מאוד מסוכן, כן, ואצלו בולט את האדישות כזה, האדישות כזאת. אנחנו לא יכולים להראות את זה כרגע, כי ההתקפה היא של הפועל חדרה, וקרצב מוסד את הכדור לקרצקין, ששולח אל הרחבה, אולי עכשיו, לא. עוד מצב טוב להפועל חדרה, שיכלה, תשמע, הביתה כזאת. אני רוצה שנראה עכשיו איפה הוא עומד, השוער של... אבל רגע, הנה כאן הטעות שלו. לא משתעשעים. היה צריך, בדיוק, וכשבא לך שחקן והכדור בא לו לרגל החלשה, וגם ככה הוא לא... ובזמן אמת, תראה איפה הוא עומד. תסתכל איפה הוא עומד עכשיו. הוא עומד על... שדני עמוס בועט כדור, אתה יודע, בתקופה הזוהרת של דיה סבא ורן לוי, היו בועטים מקו 5 מטרים, וסבא היה עושה מזה גול. נכון. הצמז הזה ידע לנצל כאילו מצבים כאלה שקולט ששוער עומד לא נכון או לא עומד בשער, היו מנצלים את הביתה מרחוק. כן. אתה יודע שסבא הוא עדיין מלך השערים באצטדיון הזה. הוא יחד עם אלירן עטר, העניין הוא שאלירן עטר יש לו סיכוי לעבור אותו, אוטוטו, עוד העונה הזאת, לסבא, למרות הבעיות שיש בגואנג'ו, הרנף, העונה הזאת כבר לא יפקיע כאן בדשא הזה. מי שיפקיע מבין אלה שכן משחקים היום יותר מכל אחד אחר על הדשא בנתניה, הוא גיא מלמד, 6 שערים יש לו, כאן. וחדרה עכשיו יוצאת להתקפה, ואליאל פרץ מבקש את הכדור הזה, פריצה טובה. מה זה, בדקות האחרונות 3 מצבים טובים לשער. גם ההתקפה הזאת, אם לוסיו מרים את הראש ומגביה מכניס כדור טוב לתוך הרחבה, יכול להיות שאחד משני השחקנים האלה שהיו ברחבה יעשה מזה שער. וגם לא נשכח, בשתי דקות האחרונות היו עוד 2 בעיטות לשער, אבל פשוט בעיטות לא טובות. מוחמד זבידת עם כדור החוץ. תהיה של מכבי נתניה.
שי ברדה מנהל עכשיו את המשחק של מכבי נתניה במחצית הזאת. ואם להתייחס לעובדה, אז הוא בפיגור של 0-1. זוידת קיבל מכה, אם הוא לא יכול להמשיך. מכבי נתניה ביצעה רק חילוף אחד, את אילון ירושלמי במקומו של אביב אברהם, אז האופציות שיש לסלובודן דרביץ' ושי ברדה הם ברנקו ורבוץ' וגם דודי טירם וגם דודי טוויטו, ועל מי הוא יחליט. כן, המשחק הזה נעצר. אפשר להכניס את הכדור למשחק, קרצב חזר הכדור הזה, כל הכבוד. זה גם מראה על, על רוח ספורטיבית של הקבוצה, למרות שחדרה בפיגור, אבל החזירו את הכדור לנתניה כמו שצריך. בואו נחזור ונראה את האירוע הזה כאן עם לוסיו וברנשטיין. בורנשטיין, מה אתה אומר? יש עבירה? בורנשטיין נגע לו בבטן טיפה, אבל אחרי רבע שעה הוא נזכר ליפול. רבע שעה זה הרבה זמן. לוסיו מקבל זווית קשה, אבל הוא גם בנבדל, והכדוריה של נתניה. מחר ורדר ברמן מול ביירן מינכן, חצי גמר הגביע הגרמני, ספורט 3 עם המשחק הזה עד העולה לגמר. עדן קרצב רואה את הכרטיס הצהוב. מכבי נתניה נוסעת במחזור הבא לדרום, המשחק נגד הפועל באר שבע. בחדרה שוב במגרש הזה במשחק מול מכבי תל אביב, הפעם כשהיא האורחת, כשהיא המארחת. לוסיו כך המשחק שישלים את מחזור הבא בפלייאוף העליון, בני יהודה מול מכבי חיפה. אוי בח! זוידת!
יש ירידה באיכות לעומת המחצית הראשונה שהייתה בקצב אחר לגמרי, אבל אולי עכשיו יבוא השיפור אצל אולסק וברנשטיין. קניקובסקי, אולסק. אין שום ספק, מחצית ראשונה נתניה שיחקה משחק שוטף, משחק קצבי כזה, וגם חיפשו כל הזמן את השער, שיחקו מהר. חצי השני, כנראה התוצאה השפיעה על היכולת של הקבוצה, מה שלא צריך להיות. קניקובסקי עם הביתה הזאת, אבל זה עולה מעל משקוף השער. הכוונה הייתה טובה, הביצוע פחות. זה היה קרוב, אתה יודע, השחקנים צריכים להבין שכמה שיותר בועטים, יש סיכוי יותר גדול להפקיע שערים. וזה מה שלא כולם עושים. פרץ בנגיחה לא מדויקת. אז אולי ייצוג מכובד לנצרת עילית שרוצה להיות בליגה הראשונה בעונה הבאה, רוצה ויכולה כנראה, יש לה סיכויים טובים. אליאל פרץ, כל עוד שאנשי מדע יכולים להתעסק בדברים אחרים, אני אוהב את זה. כן, שלא יהיו עסוקים. כן. טים רויבך. ברשצקי. הוא השלוש נגד שניים. כן, אילון ירושלמי עם כדור פנימה. חיון יוצא וקולט. שם שינוי, הפעם הוא לקח כדור אחד על אחד, כאילו אם חלוץ קצת יותר חד, יכל לעשות מזה שער רביעי לנתניה. כדור טוב של אילון ירושלמי, באמת מסירה טובה. לא נוצלה בינתיים, קרצקין. רבח. מתאוס. פרץ. מאבד. אבל יש עבירה ויש שריקה. והכדור יש על חדרה. של נתניה. את הכדור הנהדר הזה של אילון ירושלמי לעברו של יחמיר איקה. איקה פשוט לא נגע טוב בכדור. אם הנגיעה הייתה יותר מדויקת, היה בורח מהטווח של השוער. אולי עכשיו אילון אלמוג מנסה לבעוט, זה נהדף, חוזר אליו, עכשיו קרצקין. קרצב, מאבד, ברשצקי. אילון ירושלמי, וההתקפה הזאת עלולה להיות מסוכנת מבחינת הפועל חדרה, כי מלמד מגיע, והפעם אוחיון יורד טוב אל הכדור הזה. מבחינתו לקח את הכדור, אבל בוא נציין את זה גם, שהכדור לא היה מספיק חזק, בכדי ש... שזה ייכנס לשער. לוסיו! לוסיו! אנחנו עם 3-2! איזה יופי של שער! לברזילאי לוסיו! מלך השערים של הפועל חדרה! אתם זוכרים שהיה 3-0 והיה משחק חד צדדי לחלוטין? רגע, רגע, רגע! יש לנו עוד רבע שעה של משחק ויש לנו עוד תוספת זמן. חכו, אל תמהרו! איזה יופי, איזה יופי של שער, תראה את הנגיעה של לוסיו, איזה, קיבל, האמת שקיבל כדור מצוין מהמגן זלקה, ולא נותר לו אלא להכניס את הרגל נכון, והכדור הולך לחיבורים, וזה מה שאמרנו, שנתניה צריכה לחזור לשחק כמו שהיא שיחקה במחצית הראשונה. המחצית השנייה היא לא הופיעה מכבי נתניה, והתוצאה לא משקרת, ואני לא יתפלא אם ימשיכו לשחק, אם נתניה תמשיך לשחק בקצב הזה, שהתוצאה לא תהיה 3-3 או אפילו קצת יותר. שער מספר 12
ללוסיו, אם תוסיפו לו שלושה שערים בגביע ועוד שער אחד בגביע טוטו, תבינו איזו עונה מופלאה יש לחלוץ הזה. שיא השיאים שלו כשהיה צעיר יותר בקבוצה ברזילאית בשם אסה, הוא עשה 15 שערים בעונה, ומי יודע, אולי העונה הזאת הוא יקבע לעצמו שיא עונתי חדש. בינתיים 3-2, וזה מה שחשוב, וזה מה שעשוי לעורר את הפועל חדרה. הנה לוסיו, הנה לוסיו, כדור שלו נעדף למקסים קרצ'קין שבועט, זה יוצא לחוץ. שחקן החודש, ספורט אחת, נקודה CO, נקודה IL, אתם בוחרים, לנו יש פרסים. המבורגר אפשר להזמין מכל מקום. ארטבורגר יש רק במוזס. כוכבי 9449. לצאת מהבית בלי לבדוק את התחזית? לא חכם. פנסיה במנור המבטחים? חכם. קרן פנסיה גדולה בישראל. דיירי משען מרוצים יותר. על פי סקר מכון גיאוקרטוגרפיה. משען. הכרטיס הצהוב מונף על ידי זיו אדלר לגיא מלמד. אין שום ספק שמגיע לו צהוב על המרפק. המרפק הזה ששולח את ג'ורג' פוצ'יבה אל הדשא. שבת, פלייאוף תחתון, חגיגה אמיתית בליגה ג'פניקה של כל משחקי הפלייאוף התחתון, מכבי פתח תקווה נגד אשדוד, זה הישרדות. גם רעננה מול הפועל תל אביב, וזה עוד לא נגמר, גם קריית שמונה מול ביתר ירושלים, הכל על המסכים שלנו בשבת, שהיא כולה רותחת מבחינת התחתית. בינתיים נכנס לשחק בהפועל חדרה הבריטי ניתן הודועה, בן 23, גם הוא הגיע בחלון העברות בחודש ינואר, כשהחבר'ה הטובים התפזרו למכבי חיפה, לביתר ירושלים ולפועל באר שבע. הגיע מדנמרק, בקושי שיחק שם, האמת היא, אבל בעברו היה גם בגלאזגו ריינג'רס. בסלובניה עם אולימפיה לובליאנה, עשה גם אליפות וגם גביע. חדרה בהתקפה, 3-2, זוהי התוצאה. דני עמוס תופס אוויר, קרצ'קין, לוסיו מחכה לכדור הזה, קרצ'קין משיג כדור קרן. אולי יכולת פחות טובה, אבל מתח יש לנו עכשיו. כן, יכולת פחות טובה של נתניה. מבחינת חדרה לא משנה מה, לא משנה מי, הם חזרו למשחק וחזרו בגדול, 3-2. ויש עוד כמעט 12 דקות בלי תוספת הזמן, זה הרבה זמן במשחק. חדרה מנצחת בגדול בכל הקשור לכדורי קרן. אליאל פרץ עם הכדור, כל שחקן באדום בתוך הרחבה של מכבי נתניה, מקבל שמירה קפדנית מאוד מהצהובים של מכבי נתניה. דני עמוס עכשיו מוציא מהר מאוד את השחקנים שלו להתקפה. ההגנה של חדרה לא מוכנה, השאלה עד כמה נתניה תהיה מהירה בהתקפה הזאת. ברשצקי מחכה לכדור, איקה מקבל אותו וגם מאבד אותו. אני במצב של יתרון של שחקנים על ההגנה של חדרה, יכלו לעשות מזה שעה, אבל עכשיו נשארו לחדרה שחקנים. עכשיו זה הפוך. כן, ניתן שערים עוד אין לו להודועה קייט ניתן, אבל עכשיו הוא ניסה על יב נחמני, אנחנו איתך. כן, כובש הצמד, יחמיר איקה יוצא וייכנס מקומו סטאפ פיניש, ומי שביקש את החילוף הוא איקה, גם בהתקפה הזו
איקה סימן הספסל שהוא פשוט אין לו כוח לרדת אחרי שחקני התקפה של הפועל חדרה. תחילה תכננו בספסל של מכבי נתניה לבצע חילוף אחר, אבל שי ברדה הסתובב למאמן סלובודן דראפיץ' ואמר לו איקה לא יכול, הוא מסמן שהוא לא יכול, ולכן זה החילוף. ויכול היה מצוין במחצית הראשונה. הנה הביצוע של אחד משני שעריו, החיוך הגדול, ומי שנכנס סטאפ פיניש, גיבור הגמר הגדול האחרון של בני יהודה, שיפגוש את אותם בני יהודה בגמר וירצה מן הסתם להשיג לעצמו גבי השני. ברשצקי רבח כמעט מסתבך, עכשיו הוא משחרר לברו של מטאוס. יצא מזה טוב, יצא מזה טוב. השקיע המון המון במשחק הזה. יחמיר איקה, הנה רבח קרצב, רבח אזולאי, בינתיים יש שריקה בעקבות העבירה, יונח כאן הכרטיס הצהוב. ואנחנו רוצים לתת לכם תזכורת לבחירת שחקן החודש בספורט אחת, נקודה co.il, תוכלו לזכות בפרסים. המבורגר אפשר להזמין מכל מקום, ארטבורגר יש רק במוזס, כוכבי 9449. סטלוויו SUV by Alfa Romeo. שהקבוצות בחדר ההלבשה. זמן מושלם להתחיל משכנתה דיגיטלית. יותר חכם, לאומי דיגיטל. מנת הכדור של הפועל חדרה אל ניתן. קרצב, זלקה. לא, זהו פוצ'יבה כמובן. חדרה ממשיכה לשלוט במשחק והיא שואפת ורוצה והיא תעשה את הכל בכדי להגיע ל-3-3. היה כבר העונה 2-2 בין שתי הקבוצות האלה. למה שלא יהיה 3-3? זבידת. 7 דקות לתוספת. קרצב מלמד בורנשטיין, דני עמוס. כן, זיו אדלר גם עוצר את המשחק הזה כי שני השחקנים האלה פצועים. אנחנו מיד נראה את זה שוב, ובוא נראה האם הייתה כאן עבירה של ניתן? הייתה עבירה, בטח שהייתה עבירה, אפילו שהוא כבר שחרר את הכדור. העיף לו את הרגל. כן, העיף לו את הרגל, פחד שזה משהו במפסעה. הנה הוא רואה את הכרטיס הצהוב. זה בצדק. יש לו את הרגל. הוא מנסה לחלץ את הכדור, אבל... לא, בסדר, אבל... אולי לא נגע לו בקרסול, אבל עם הגוף שלו... הייתי לדני עמוס את הרגל למעלה, שזה יכול לגרום לו לפציעה במפסעה. מילאן מול לאציו, הערב הזה חצי גמר הגביע האיטלקי. והערב הזה, ואנחנו, זה מחר כמובן חצי גמר הגביע האיטלקי. והדרבי של מנצ'סטר הוא הדבר המרתק. שיהיה ב9:30 מחר בספורט אחת.
התוצאה כאן במשחק היא בדיוק גם התוצאה בכרטיסים הצהובים, 3-2 למכבי נתניה, אבל כאן זה חיובי שזה 3-2 למכבי נתניה, העניין של הצהובים זה שלילי. פתאום המחצית הראשונה נראה שמכבי נתניה בדרך לניצחון הראשון שלה בפלייאוף העליון, עכשיו כבר לא בטוח. היא בדרך לשוויון. כבר לא בטוח. אני לא יודע, עם כל הטייטלים וכל הכינויים של הפועל חדרה בעונה הזאת, הקבוצה המפתיעה, את הקבוצה גם הבלתי צפויה של העונה הזאת. הכל יכול להיות, צריך לנסוע לסמי עופר, לנצח 3-1 את אותה מכבי חיפה שניצחה אתמול בלילה את הפועל באר שבע. בכלל, תוצאות מאוד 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 מוזרות, כבר אמרנו, היחידה בליגה עם 0-0, אחד ויחיד. תיקו ללא שערים, היא עשתה ברמת גן ולפועל רעננה. דולב אזולאי. הדור הזה יהיה של הפועל חדרה 3 דקות לפני התוספת. מטאוס. מנשה זלקה. למד מחכה לכדור הזה, וגם אילון ירושלמי תופס עמדה קדמית, ברשצקי עכשיו. מוטי ברשצקי עם כדור טוב, שמגיע לידיים של חביב אוחיון. פרץ. אין שריקה, זיו אדלר פשוט מורה להמשיך את המשחק הזה, אין עבירה. וכדור החוץ יהיה של מכבי נתניה. טוב, יש כאן עבירה, בלי ספק שיש כאן עבירה של גבי קניקובסקי שמוריד את אליאל פרץ. שווה גם צהוב, לאור העובדה שהפגיעה הזאת פגיעה מאחור. דקות חשובות לחדרה, תעשה את הכל בכדי אולי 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 לשבות, ונתניה, אתה יודע, הכל נגיע עכשיו זה לשכב ולנסות כמה שיותר לגנוב שניות ממה שנשאר. יש כאן כמה דברים שאפשר להיות מרוצים מהמשחק הזה, אבל בעיקר אני באופן אישי מרוצה מהעובדה שזיו אדלר לא נאלץ להשתמש בבר, ולו גם פעם אחת, היו כאן 5 שערים, וניקו אולסק רוצה לסגור עניין. ערב טוב, חג שמח לכם, אוהדים עוד מימי מוטה לשפיגלר, ועוד את מכנס. אני אוהב אותם. כדור חופשי של מכבי נתניה, מלמד לא מגיע אל הכדור, מטאוס מקדים אותו. קרצב. עוד צהוב. כן, והפעם זה אדום. אדום, אדום. כרטיס צהוב שני, בניקו אולסק. שיחמיץ את המשחק בשבוע הבא בבאר שבע.
הקפטן. הוא לא יזרוק את הסרט. הוא לא יזרוק. יש לו כבוד לסרט. יש לו כבוד. רותי ברשצקי מעביר אותו. יש לו כבוד גם לשעון. תשמע, היה צריך להיות יותר אחראי. יודע שיש לו צהוב. ובמצב כזה, כל מגע בשחקן בלי כדור במיוחד, אז חייב ומחויב להוציא לו צהוב, והשופט צדק במקרה הזה. מחפש בסופו של דבר לאן הגיע סרט הקפטן, ואני לא מוצא. רגע, אני אמרתי לך, תזכיר לי משהו לפני שאנחנו... תראה איפה הוא עומד, השוער. תראה איפה הוא עומד. אמרתי לך, תזכיר לי משהו לפני שהסתיים המשחק. נכון, פגשתי את שי ברדה לפני המשחק. כן. ואמר לי... רגע, אתה פגשת את שי ברדה. טוב. וכאן יש עבירה נקייה, כן, אני איתך, ג'ימי. ומה הוא אמר לך? תשמע, אתה ומוטי מתחילת העונה הייתם איתנו 5 פעמים, ולקחנו 100%. 100% ניצחו. כאילו, בוא נגיד ככה, אמר לי, יש לנו ניצחון בטוח. אבל נשארו עוד 2-3 דקות, אני לא יודע, זה לא כל כך בטוח כרגע. אז אנחנו המזל שלהם. יש במקומות אחרים שאנחנו מגיעים, אומרים שאנחנו המלכוסים שלהם. ברוב המקומות אומרים. אבל כן, אז הצעתי לברדה, תדבר עם ההנהלה שלך, שיתנו לנו איזה שהוא פרמיה על הניצחונות האלה שאנחנו מגיעים לכם. לא, חוזה לשלוש שנים עם סעיף שחרור של 100,000 יורו. כדור חופשי של אליאל פרץ. 3-2, 5 דקות תוספת של זיו. ואם דיברנו כל כך הרבה פעמים על חביב אוחיון שנוטש את הרחבה שלו, עכשיו תסתכלו, הוא רוצה להפקיע. כן, אין שוער להפועל חדרה, אני רואה תמונות כאלה בכדוריד, אבל לא בצורה כזאת, אם כי העונה הזאת כבר ברקוס כמעט הוא כבש. ברקוס מקריית שמונה כבש בחיפה שער כזה. אבל בואו נחזור ונראה את האירוע הזה ואת חביב אוחיון שמנסה בכל זאת לכבוש. ספג שערים כאלה, רגע בואו נראה. הייתה עבירה, הייתה עבירה, נגעו בשוער בתוך הרחבה. הוא גם נגח לו בידיים. קוצ'יבה. מוטי ברשצקי מסיים את חלקו במשחק, נפתלי בלה ייכנס במקומו לעוד דקתיים. איך שחביב אוחיון יכול היה לסגור חשבון בגדול עם השער הזה אחרי השלישייה שהוא ספג במחצית הראשונה, עם אשמה לא קטנה שיש לו בשלישייה הזאת, כמעט גם איזן. ליאב נחמני, אנחנו איתך. הייתה התלבטות אם לשנות את החילוף אחרי ההרחקה, בסופו של דבר דראפיץ' וברדה מחליטים שלא, ואם הירידה ניקו אולסק פונה לאנשי הספסל ואומר אני לא יודע על מה הרחיק אותי זיו אדלר, שאלו אותו אמרת משהו, הוא אומר לא אמרתי כלום, אבל ראינו שבירידה שלו לחדרי הלבשה היו דין ודברים בינו לבין אדלר. אהה, תודה ליאב. מלמד מאבד, קוצ'יבה עושה עבודה טובה גם בחלק האחורי במחצית הזאת. זבידת ממהר, קניקובסקי, זבידת כבר חלוץ אבל הכדור לא מגיע אליו. רבח, ויסם רבח, דקה אחרונה, חצי דקה אחרונה, 3-2, חדרה יוצאת להתקפה, אליאל פרץ מקבל את הכדור, ועכשיו בדאבל פס שלו צריך להגביע את זה לרחבה, הוא מגביע, אבל קניקובסקי הספיק לחזור כדי להרחיק. ניסו אביטן שאמר בהפסקת המשחק, יהיה קשה מאוד לחזור מהתוצאה הזאת של 0-3, פתאום מאמין, ואולי זה יבוא. קוצ'יבה עם הכדור אל הרחבה, וזה יהיה כדור קרן של הפועל חדרה,
כשעברו חמש דקות, אבל עדיין כדור הקרן הזה יוגבע. ונתניה בלחץ. ושוב נמצא שם חביב אוחיון. ושוב פעם חביב אוחיון. אולי הוא אומר לעצמו, בפעם הראשונה לא הצליח לי, אולי בפעם השנייה. אבל האמת, יש עליו גובה. ניתן נמצא שם עם כדור הקרן. ההזדמנות האחרונה של חדרה להשוות. הכדור הזה יהיה עוד כדור קרן. מי אמר כדור קרן אחרון? ממש לא. תשמע, עברה דקה אחרי החמש דקות. עשרים שחקנים בתוך הרחבה של מכבי נתניה. ניתן מטביע, עמוס יוצא, אליאל פרץ מגיע אל הכדור, זיו אדלר מציץ ושעונו עדיין לא שורק, הטבעת הכדור, דוד מתאוס נוגח, והנה השריקה האחרונה. מכבי נתניה מנצחת בפעם הראשונה בפלייאוף העליון, עושה את זה לאותה הפועל חדרה שכבר ניצחה העונה שלוש פעמים בשתי מסגרות שונות. עכשיו 3-2 אחרי 3-0, והשוער הזה חביב אוחיון נבלע מהר מאוד בחדר ההלבשה, ומי שנשאר על הדשא כמו גדול הוא יחמיר איקה, שכבש צמד שערים והפגין מחצית ראשונה מעולה.